הכל הוא מצד האדם עצמו. כי אור השם יברך שופע עליו תמיד. אך האדם על ידי מעשיו הרעים עושה צל לעצמו. הוא עושה צל, הוא מסתיר את האור. כשאין מגיע עליו אור השם יתברך. ולפי מעשיו כן נעשה הצל המונה אור השם יתברך ומגיע לו החיסרון לפי המעשה שעל ידה נעשה הצל. כן? ואיני הצל הוא מדבר גשמי שהוא מנגד דבר רוחני וכו'. ופה צריך לדעת את העיקרון הזה של הצל, אנחנו נדבר על זה לא צריך בפעם הבאה, שהצל הוא מורכב משתי בחינות. צל אמיתי וצל מדומה. צל אמיתי זה שבאמת צקות בענן לך מעבור תפילה. שיש דבר גשמי שחוצץ בפני הכל. והצל המדומה זה שהאדם עושה צל. האדם לא מאמין. זה שהוא ראוי וזכאי ושייך אל האור, וחוסר האמונה הזה זה בעצמו צל. על ברכה שיכולה להיות וראויה לו, ובגלל שהוא לא מאמין, אז הוא לא פורץ קדימה. חסרון אמונה בעצמו באדם זה לא פחות צל מאשר צל אמיתי של קלקולים, של גשמיות, של מעיב. בסדר, רק נסיים בטוב. השם יתברך מראה פנים שחקות, חיים וטובה לעולם.